לאשת ראש הממשלה נפלה בשירותים טבעת יהלום ממש היום שניים וחצי קראת $20,000 כמעט ובשוגג שום שמיים הורידה את המים מתוך היסטריה צלצלה אל הלשכה של בעלה הרנשית התנצלה כי בעלך עם ראש השירותים כעת נפגש ולהעביר שיחות אסור ממש ממש בזמן על צה גברת זה בדיוק מתאים כי בדיוק יש לי צרה בשירותים אך הרנשית בשלה אינו פנוי לפיטפוטים תתני לי את הקו מיד נזעם כל הגברת מילה אחת אני אומרת ומחר את מפוטרת והרלשית המבוהלת נכשלה אז במבחן והטלפון בפנים צלצל על השולחן אמרתי בלי זכות כך ראש הממשלה תשתוק נבחה אשתו קרתה לי תקלה ובכל מוחי נתיארה את הטבעת שנפלה ונשטפה לאוי והסביר באסלה אוי שרה לצרה כזאת נראה שאין מה לעשות אני לא מכיר מי שיכול לזחול בתוך הארבע צול אחרי טבעת זהירה וחוץ מזה רעייתי היקרה אני עכשיו עסוק עסוק ממש עסוק נורא תטריע תכף ומיד את השבק והמוסד תשלח מיד איש שיעיר את הסגנים וראש העיר וגם את ראש מנהל המים בעיריית ירושלים ושיתנו לי, שיתנו לי פתרון מהיר אוי שרה לי, כל זאת אסור אני הרי נבחר ציבור והתקשורת ממתינה כמו גם מבקר המדינה אך יש את רוהם ושלה אתה הוא ראש הממשלה? טבעת או היסטריה מתוקשרת וכך ממש בלת ברירה לכל ראשי מטות קרה הקפיץ סיירת מובחרה וגם את שר המשטרה וגם את ראש מנהל המים שהגיע תות עיניים אך כולם, כולם, כולם עובדי עצות בתי השן סיגריות בוץ קפה היועצים כולם רפל והשעה כבר מאוחרת ומתקשרת הגברת ברגע האחרון, דווקא בחוץ במסדרון, הם עלו, הם עלו, הם עלו, הם עלו על הפתרון. כל הנחלים הולכים לים, והביוב לנחלים. מיד עוצבו כוחות גדולים, שוטרי מגב וחיילים. עם רשת של אקווריום, איש ואיש נמצא בודק את מי השפך השוצפים. ונחל סורק. וראש מנהל המים מעדכן את הגברת שרה אך בתוך ליבו פשוט נדהם מכמויות אחרה הרשתות לא מתאימות הן מתמלאות ונסתמות ומחלחל כבר הייאוש והמשימה מלאת ביוש ואז הוחלט שאין ברירה צריכים תושבי כל הבירה לסחור מיד את הנקבים ליום יומיים מקווים כלומר לצור להתאפק בזמן שראש מנהל בודק את מי העדן השוצפים בנחל סורק ורחובות ירושלים התמלאו אז בינתיים באזרחים שפופי קומה רגליהם בצמא וכל הכוח עד מותניים מדשדש ומסנן וחר היש הביגזון אבל טבעת אין והתברר בלי צל ספק שהתוצרת שנכנסת מגיעה אל תוך הוואדי מכיוון משכן הכנסת החקים שם יושבים להתאפק הם מסרבים הם מנצלים את המשכן והרי לכם חורבן והיועץ המשפטי מהר לפסוק שעניינית עומדת לכל חג חסינותו החרבונית
חירות מאי המחוקקים לדמוקרטיה חיונית, ובזכותה כך תימנע העצירות השלטונית. ואין עצר ואין מזור, אין איך לסתוק את זה אחור, והמוסר הסקל הרי בהיר, ממש כמו האור, שגם עם אחרון האזרחים כתף איתן. הנבחרים, גבירותיי ורבותיי, יוסיפו לחרבן.